עשיתי יצירה כזאת בצורת לב. מה זה יצירה? זה גם מסכה, וגם לב, כי זה בעצם, כאילו, המוזה, כאילו, המוזה מהיום הבינלאומי של אהבה, וגם הפורים שעוד מעט, עוד מעט, עוד חודש לפחות יהיה לנו. אז עשיתי כזה דבר, שאני רוצה גם להראות לכם איך אפשר לעשות, שזה לא, לא קשה, קצת קשה אולי, קצת, טיפה קשה, טיפה טיפה. אז יש לי פה צורות. עכשיו, לגבי קישוטים, אפשר להשתמש במדבקות, אפשר להשתמש בנוצות, נגיד ככה, בכל מה שיש לכם, אבל אפשר גם בלי, רק את הבריסטול. גם בריסטול, אם יש לבן, אז אפשר להשתמש בלבן, פשוט לצבוע. אבל אם יש צבעוני, נשתמש בבריסטול צבעוני. נגיד, עכשיו אני הולכת לעשות אתכם, אני רוצה לעשות מבריסטול ורוד. בואו נתחיל. אז הנה, אני לקחתי בריסטול ורוד, A4. רגיל, רגיל, רגיל. אפשר לבן, אבל לבן צריך לצבוע, כי זה לא כל כך צבע שמח. מקפלים באמצע. ועוד פעם מקפלים באמצע. למה? כי אנחנו צריכים לדעת מיקום של העיניים. ולעשות עיניים קרוב לכיפול. הנה ככה, עשיתי צורה. אז אני גוזרת, ישר גוזרת עיניים. לא לעשות יותר מדי צורה גדולה, יותר קטנים ככה. הנה. ואז גם פה יוצאים בין עיניים די מרחק אחר כך, כמו שצריך, כמו שאמור להיות. עכשיו שפתחתי, הנה זה החצי. עכשיו, מפה אני פשוט מעגלת, בשביל לקבל צורת לב, אני פשוט מעגלת, ומפה אני כבר עושה קו ישר, ככה, שיצא יותר צורת לב. עוד פעם, שכחתי, פה גם צריך לעשות את הצורה. אז פה ככה, ככה וככה. הנה, אנחנו מציירים חצי צורת לב. הנה, עשיתי, גוזרת, צ'יק צ'ק, הופ, גזרתי. ואני פותחת את זה, בואו נראה מה יצא לי. טק, הנה צורת לב. נו, עכשיו אנחנו צריכים לקשט ולעשות דברים יפים יפים יפים. עכשיו, אם יש לכם, אפשר להסתמש גם בנוצות. או באיזשהו פפיוני ממתנות, אם יש. עם מדבקות, גם אפשרי. קודם כל, מה שאני עושה, למרות שצבע שחור זה נחשב כצבע עצוב, אז אני עדיין משתמשת כצבע מדגיש. השחור הוא מדגיש את הצורה, וכאילו הוורוד יותר ורוד ליד השחור. זה נשמע מוזר, אבל זה, ככה זה עובד. שחור זה צבע שמדגיש את הצבעים. הנה עכשיו גם את העיניים קצת. הנה גם צורת העין. טוש שלי עבה מדי, אז הוא קצת עושה. עכשיו, אז פה אנחנו כבר יכולים לדמיין מה שמתחשק לנו. אז אפשר לעשות נגיד ככה, קישוט. קשת, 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 קשת. אם יש מדבקות, אפשר להדביק מדבקות מסביב, ככה לעשות מסגרת ממדבקות בכל מיני צבעים. כרגע אין לי כל כך הרבה מדבקות. אפשר גם מדבקות של צורות הלב. עכשיו, פה אפשר לעשות ריסים, אם אנחנו רוצים, ככה. הנה, כאלה סלסולים. מזכיר לנו עוד פי, נכון? הנה, עכשיו עשיתי. מי שרוצה, אפשר גם לעשות חיוך ושפתיים. אבל לא בא לי, אני לא יודעת למה, פתאום לא בא לי. עכשיו, יש לי, אמרתי לכם, קצת יש לי מדבקות, אז אני אולי נשים קצת מדבקות, ממש טיפה טיפונת, אולי מדבקה אחת פה, אולי מדבקה אחת פה, גם למה שלעשות סימטרי, אפשר לעשות מצד אחד משהו אחר ומצד שני משהו אחר, אפשר אולי ככה, קצת, מה שיש לי, הנה מספיק, דווקא עשיתי סימטרי, לא בסדר, לא נורא. עכשיו, אז עכשיו אני פשוט רוצה לעשות, כמו שעשיתי פה, צורות של הלבבות. אז הנה אני מתחילה. גם לא בא לי סימטרי, אז אני עושה ככה. למרות שאפשר סימטרי. אפשר סימטרי בוודאי, בהחלט. אין שום בעיה עם לעשות סימטרי. הטוש נראה לי שלא כל כך עבד טוב. אז הנה אני אעשה. וגם אני מוסיפה כאלה אותיות כמו פי. כאלה זוויות, סליחה, הנה, כל מיני ככה, ואפשר גם נקודות, אפשר גם נקודות, זוויות, ככה, מקשטת, פשוט שיהיה חמות, הנה, נקודות, ואז עכשיו אני יכולה קצת להוסיף צבע, נגיד לבבות אני אצבע בצבע ורוד, וזה ביחד ורוד על הוורוד, זה יוצא ממש חזק, ורוד
ממש שרואים אותו טוב טוב. אפשר גם להשתמש בפסטל שמן, שזה על הבריסטול זה הולך גם מצוין, אבל אני לא רוצה עכשיו כרגע להשתמש בהם. אני יוצאת מנקודה שמה שיש בקלמר, בקלמר תמיד יש איזשהו עפרונות, משהו כזה. עכשיו, אם אין לקשט, נגיד אין לי כזה פפיון, זה מצאתי במקרה בבית, היה משהו עוזר פרחים, אבל אפשר גם להשאיר ככה. אבל נוצות, הם יכולים להוסיף ממש, ממש יפה. אז איך אני מדביקה נוצות? אני לא מסתבכת עם דבק, אני שמה נוצות, נותנת לילדים לבחור צבע מה שבא להם. הנה נגיד, לא יודעת, 3, ככה. ועכשיו מה שכן, לא צריך להתקמצן בסלוטייפ. אז אני שמה כמה פעמים סלוטייפ, שיהיה חזק. הנה סלוטייפ אחד, שזה פשוט יחזיק. הנה גם פה אני רואה שאפשר לשים, כדי שזה יהיה חזק. הנה גם פה למעלה. בואו נראה, הנה שנייה, הנה צ'יק. הנה עכשיו זה חזק, ואז שאני הופכת את זה, הנה זה יוצא ממש יפה. נו, ומה נשאר לנו? כמובן נשאר לנו לשים משהו כדי שזה יהיה לנו על הפנים. עכשיו תראו, עד כמה שבהתחלה היה לנו תחושה שזה קרוב מדי, עכשיו זה בול מה שצריך, אז תסמכו עליי, תעשו קרוב. יאללה, בואו נמשיך. אז הנה, יש שתי מסיכות של הלב, ככה וככה. אפשר גם כל מיני צבעים, אפשר לעשות כל הכיתה לבבות בכל מיני צבעים, אם יש כמה צבעים של הבריסטולים, אפשר גם מלבן ולצבוע. עכשיו, פה נוצות, פה איזשהו פפיון, אפשר דרך אגב פפיון לעשות גם מנייר קרפ, שזה גם מעולה, מדבקות זוהרות, מה שבא לכם. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב עוד פעם איך לחבר את זה לפנים, ויש לנו מסכות חד פעמיות, שזה נורא נורא קל. אז פה אני אעשה ככה. אני פשוט שמה זה אחורה ככה, ומשדכת משתי צדדים, 1, 2. ממליצה שתי סיכות, כדי שיהיה פה אפשרות לנשום. הנה אני שמה, מחזיק מעמד מצוין, אפשר לדבר, אפשר לשחק, אפשר לרוץ, אז זה לב עם הרגליים יוצא לב עם הידיים. אז גם אפשר שיפוד. אני בזמנו אהבתי יותר שיפודים, כי זה מזכיר איזשהו קרנבל בוונציה, שכולם ככה בסמלות ובדחפוסות מאוד יפות, מפוארות, הולכות עם המסכות ומחזיקות אותם ביד, ושלהראות את הפנים שלהם, ולחסות את הפנים, ולהראות את הפנים. אז אפשר גם ככה. אז יש לנו שתי אופציות, שזה עכשיו זה די קל לעשות את ה... במקום גומיות שלא מחזיקות מעמד הרבה. אז אני מאוד רוצה שתכתבו לי תגובות, ואם הצלחתם, ואם נהנתם, וישתפו את הסרטון שלי, ולא לשכוח לשים לי לייק. להתראות.